ערב טוב, מסע אל חיר וברוכים הבאים לדמוקרטיבי, הערוץ בשיתוף הציבור, הערוץ שלכם, מכם ואליכם. אנחנו כאן בשידור ישיר, עכשיו בימים ראשון ורביעי, בשעה 18:00, 5 ימים בשבוע, בשעה 18:00. אתם תוכלו כרגיל לראות שידורים ישירים ותוכניות חדשות, יש לנו הפתעות בשבילכם. הערב אנחנו גם נציג לכם את אחד משני הכתבים החדשים שלנו, כן, וזאת התוכנית הראשונה שלנו באולפן החדש. אבל לפני שנתחיל, בואו נדבר על אוקראינה. אבל תרשו לי לא לדבר על המלחמה עצמה, ומה הסיבות שלה, ואיפה היא מתרחשת, והאם הפרשנויות הבלתי פוסקות בערוצי החדשות הן נכונות או לא, עם פרופורציות או בלי, תואמות את המציאות דוברת הרוסית והאוקראינית, שבואו נודע על האמת, רובנו לא מבינים. לא על זה אני רוצה לדבר. אני רוצה לדבר על השיח שמתנהל לו כאן בישראל הקטנה, על בעד ונגד רוסיה, או בעד ונגד אוקראינה, על פי המדדים שלנו. או יותר נכון, על פי המדד שנראה שהוא לא יעזוב אותנו כי אנחנו באובססיה אליו, כן נתניהו, לא נתניהו. מתברר שהשיח הדרים כל כך נמוך והשתתח למצב יותר שטוח משטוח, שכמה גאוני דור החליטו שאם אתה נגד רוסיה, משמע שאתה כמובן באופן אוטומטי נגד נתניהו, משמע שאתה אוטומטי שמאלני, משמע שאתה נגד המדינה ואתה פוגע בביטחון המדינה. למה? כי נתניהו בעצם שמר על יחסים מצוינים עם טראמפ, שהיה חבר של העריץ הרוסי שחיבב את נתניהו, ובגלל היחסים הטובים האלה בין החבורה הזאת, אנחנו יכולנו לפעול בסוריה, כי רוסיה השתלטה על סוריה ונתנה לנו מרחב פעולה והעלימה עין מהפעולות שעל פי מקורות זרים ביצענו או לא ביצענו בסוריה. הבנתם? לא? מה לא הבנתם? ברור שלא הבנתם, כי השיח הזה, פשוט תסלחו לי על הביטוי, לא יכול להיות יותר דפוק מהמצב שאנחנו עדים לו בימים האחרונים. העולם על סף מלחמת עולם שלישית, וכאן דנים בכן נתניהו, לא נתניהו, שוב. ועם כל הכבוד לכולם, הסיפור כאן הוא לא אנחנו, ולא אדם שכבר לא ראש ממשלה. זאת אומרת, מדינת ישראל צריכה כמובן לדאוג לאינטרסים שלה, האינטרסים הביטחוניים שלה לפני הכל, ולהבין שהמלחמה הזאת יכולה לשנות כאן את מאזן הכוחות, כי יש איזה שליט מטורף ברוסיה שיצא למלחמה לאור יום באוקראינה בלי למצמץ. ובמקרה לאותו שליט שלא ממש מעניין אותו אף אחד, גם לא בני עמו שלו, בעל אחיזה איתנה במזרח התיכון. איתנה במיוחד עם כמה ארגוני טרור ומנהיגים חביבים בדמות בשאר אל-אסד והראיסי האיראני, שאיך נגיד, הם היו שמחים לראות אותנו נעלמים מהמפה. אז כמובן שישראל צריכה לשמור על האינטרסים הביטחוניים שלה, והיום יותר מתמיד להבין שאיך נגיד, ארצות הברית כנראה לא תקפוץ לעזרה ביום שילחצו על כפתור אדום לכיווננו, לפחות לא ביום הראשון, גם לא השני, כנראה גם לא השלישי, אולי בשבוע השני. אבל את זה נשאיר לתרחיש שלא יהיה. מה שתסלחו לי על הביטוי דפוק כאן, הוא שהדיון הזה בכלל מתקיים. הדיון הזה מתקיים בזמן שבשנת 2022 נפתחה מלחמה באירופה, והעולם שוב שותק. ילדים נולדים במקלטים תחת הפגזות, והעולם שותק. אבות עוזבים את ילדיהם כדי להצטרף למלחמה, והעולם שותק. אנשים מפוצצים את עצמם על קשרים כדי למנוע מהאויב לגזול את חירותם, והעולם שותק. בעצם תנו לי לחדד. העולם שותק בזמן שהוא משדר את התמונות בלייב בערוצי החדשות וברשתות החברתיות, ואוסף עליהם לייקים ואינגייג'מנט גבוה. כל זה קורה עכשיו. לא לפני 80 שנה, זה קורה עכשיו. מול העיניים שלנו. אז כן, תסלחו לי, השיח הזה שמתנהל לו כאן הוא שיח כל כך דפוק וחסר תוכן, או אפשר להגיד יותר נכון, שיח שמפספס את התוכן. והתוכן הוא שאנחנו צריכים לפתוח את העיניים ולהבין, בלי שום קשר למי נמצא בשלטון, שהעולם הפך להיות מקום מאוד בדלני. אנשים לא רואים אף אחד מלבד את עצמם. שלא לדבר שהסבל של האחר מדבר אלינו כל עוד הוא באינסטגרם ובטיק טוק. כשהוא הופך למציאות נוכחת, אנחנו מעדיפים לעשות עליו סלייד הצידה. אז מלא העולם עושה סלייד הצידה לכל מה שקורה מול העיניים, אבל אנחנו כאן? אם אנחנו מצטרפים לעולם גם בטרנד הזה, אל תתפלו שהעולם יעשה גם לנו סלייד בפעם הבאה, שהמציאות תקה בנו שוב. והיא עוד תקה. בואו נצא לדרך.